שלום לכם צופים יקרים. פרשתנו, פרשת תצווה, עוסקת בבגדי הכהנים והכהן הגדול. אחד הבגדים המייחדים את הכהן הגדול זה המעיל התכלת שהיה על גופו. בתחתית המעיל היו תלויים פעמונים ורימונים. מטרתם היה כדי מה שאומרת התורה, ונשמע קולו בבואו אל הקודש. כששמעו את הפעמונים מצלצלים בהליכתו לבית המקדש, הבינו שכהן הגדול מגיע וצריכים לכבד אותו בכבוד הראוי לו. אז אם המטרה היא ונשמע קולו בבואו אל הקודש, צריכים פעמונים. אז למה רימונים? הרימונים זה דבר חלול, זה רק יופי. אבל לא משמיע קול. אבל בשביל מה צריכים את הרימונים, כשיש פעמונים שמשמיעים את הקול, ונשמע קולו בבואו אל הקודש? יש מחלוקת בין רש"י לבין רמב"ן, איך היו תלויים בשולי המעיל הפעמונים והרימונים. רש"י מסביר, כתוב בתורה, פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, על שולי המעיל סביב. אומר רש"י, בין שני רימונים, היה תלוי פעמון. עוד פעם רימון, עוד פעם שתי רימון, פעמון, פעמון רימון. כלומר, בין שני רימונים תמיד יש פעמון באמצע. ככה סביב שולי המעיל. הרמב"ן אומר לו, לא ככה היה. אלא פעמון היה בתוך הרימון. הרימון היה חלול, והשחילו את הפעמון בפנים, והרימון כאילו היה מעטפת חיצונית עם פער מסוים שישמע קולו של הפעמון שבתוכו. מה עומד מאחורי הוויכוח הזה? אם זה היה לצד הרימון או זה היה בתוך הרימון, למה היא נפקא מינה? התשובה לכך, אנחנו יודעים שהבגדים עושים את האדם. אתה מסתכל על בן אדם, לפי צורת הלבוש שלו, אתה פחות או יותר יודע קצת לזהות מיהו. לא תראו ראש ישיבה חרדי הולך עם ג'ינס, כי זה לא קיים. ולא תראו שחקן כדורגל הולך עם פרק וכובע של רבנים. יש זהות מסוימת שהבגד עושה את האדם. קל וחומר, כשאם הקדוש ברוך הוא מצווה עליך, קח את הבגד הזה ואותו תלבש, הקדוש ברוך הוא מסר דרך הבגדים הללו מסרים גם לכהן הגדול ולכל כהן אדיוט שהיו לו את הבגדים שלו. כל בגד היה לו את המסר שלו. בנוסף לזה שכל בגד היה מחפר, המילה היה מחפר על לשון הרע, אבל יש בו גם מסרים. שימו לב מה ההבדל בין רימון לבין פעמון. הרימון שקט, הפעמון רעשן, מצלצל, צועק. יש שני דורות. יש דור צעיר, שהוא בדרך כלל הדור הצעקן, הדור שיוצר את המהפכות, הדור שמתחיל עם הפגנות בכל העולם. תמיד הסטודנטים, הצעירים, הם דוחפים להוריד את השלטון, לעשות מהפכה, להיטיב כאילו עם העם, חושבים שתמיד הם יהפכו את העולם. לא תמיד הם צודקים. אבל זה טבעם של בני אדם. הצעירים הם המהפכנים. הם עושים את הכל ברעש, במהפכות, בהפגנות, בצלצולים, פעמונים. הדור המבוגר יותר, מיושב יותר, שקול יותר, רגוע יותר. הם לפעמים מסתכלים על הדור הצעיר, חלקם אומרים, יפה עשיתם, יפה אתם עושים, חלקם אומרים, תעזבו, גם אנחנו היינו בגילכם, חשבנו כמוכם, אבל לא כל כך קל לשנות כל דבר בחיים. הם יותר דומים לרימון, השקט, הרגוע, השלב. הוויכוח היה בין רש"י לבין הרמב"ן, שרש"י אומר, הפעמון צריך להיות בצד הרימון. שני צידי הפעמון היו רימונים. אתה בתור פעמון צעיר, תהיה לצד הרימון. תלמד קצת מה הזקנים אומרים, תלמד מהנהגותיהם, תלמד מניסיונם הרב, מהרוגע שלהם, מחוכמת החיים שלהם, מהניסיון הגדול שיש להם. תעמוד לצידם ותשאל, תתייעץ, תתעניין.
הרמב"ן אומר, נכון, אני מסכים, אבל זה לא מספיק שהצעירים הללו יהיו לצד המבוגרים, לצד הזקנים. אני מבקש, שאומר הרמב"ן, שהצעיר יהיה בתוך הרימון, בתוך ביתו של האבא הזקן. גם כאשר אתה עדיין לא נשוי, אל תברח מהבית ותגור עם מישהי אחרת, כמו שנהוג היום בחברות מסוימות בעולם וגם לצערנו בארץ. חכה עד החתונה, תבנה את ביתך על יסודות ההורים, אבל בינתיים תנצל כל רגע להיות בתוך הבית, שהפעמון יהיה בתוך הרימון. תנצל את ההנהגותיהם של הוריך, תלמד מהם, תהנה מהניסיון הרב שיש להם. כמה דברים שאתה רק לומד כרגע, הם כבר שכחו. אז כשאתה תהיה בתוך הרימון, בתוך הבית, ממש חי איתם, תספוג מהם הרבה יותר דברים. ואחר כך, כשמתחתן, אז על חזל אומרים שאתה כאילו בונה אחת מחורבות ירושלים. מה דווקא חורבות ירושלים? כי היסודות של החורבה הם יסודות ישנים. זה היסודות של האבא, של הסבא, של האבא, של הסבא. אלה יסודות עתיקים שיש בניסיון שלהם הרבה ללמוד. ולכן, שמי שמתחתן או משמח חתן וכלה בונה אחת מחורבות ירושלים, שתוכל אימתם להקים את הבית הראוי שלך. וזאת המהות של הפעמון והרימון. שניהם נזקקים שאלה שנשמע קולם, שישמע קולם אחרי שהם מתנסים על ידי זקניהם. שבת שלום.